של ירושלים ותורה מישראל. שלום עליכם. היום נדבר על הברכה ה-12 בתפילת 18, הלא היא ברכת המינים. ולמען האמת, המילה ברכה לא כל כך מדויקת. אנחנו לא מברכים אותם פה, אנחנו לא מבקשים שהם יצליחו ויתקדמו ויפרחו, אלא נהפוכו. אנחנו מבקשים שהם יעקרו וישברו וימגרו ויחנעו. העובדה הזאת היא שבעצם זאת ברכה שעניינה מלחמה ברע, זו ברכה שעניינה באמת היכולת שלנו להתנגד לרע, ולמצוא את שורשי הרע ולפעול נגדם. העובדה הזאת היא מובילה אותנו לסיפור שהגמרא מספרת, בגמרא במסכת ברכות בדף כ"ח, הגמרא מספרת שאמר להם רבן גמליאל לחכמים, כלום יש אדם שיודע לתקן ברכת המינים, עמד שמואל הקטן ותקנה. ויותר מזה, הגמרא מוסיפה ששמואל הקטן לשנה אחרת שכח אותה, והשקיף בה 2 ו-3 שעות. הרב קוק מבאר שלא לחינם באמת היה צריך אדם אחד, דווקא שמואל הקטן. שמואל הקטן שהוא זה שידוע בכך שהוא היה ענוותן גדול, שהוא זה שאנחנו ידועים שהוא זה שדרש תמיד בנפול אליך אל תשמח. הוא אדם שלא חיפש את הרע באדם אחר. הוא לא חיפש את המדרגות השפלות והנמוכות. הוא לא חיפש את הכישלון של האחר. דווקא הוא זה שיכול לדייק את המלחמה והביקורת כנגד המינים והמלשינים. אנחנו יכולים ללמוד מכאן לימוד גדול על מה זה אומר להילחם ברע. אנחנו לא מפחדים מלהגיד על משהו שהוא רע. אנחנו לא מפחדים לבוא להגיד שצריך להתרחק מהרע. ואנחנו לא מפחדים לבוא להגיד שאנחנו לא רוצים שהרע יסגשג. אבל אנחנו צריכים להיות מדויקים. אנחנו צריכים להיות נקיים נפשית, נקיים אידיאולוגית, ומסוגלים לבוא ולהבחן את שרשי הבעיה. ובאמת, בלי להבחן את שרשי הבעיה, אי אפשר לקוות לטוב. לכן זאת ברכה. אנחנו מברכים, כי אנחנו רוצים תוספת בעולם. זאת תוספת שלעיתים עניינה מלחמה ברע. אז צריך ניקיון נפשי, וצריך דיוק, וצריך לא להתלהם ולא להשתולל. אבל אנחנו נלחמים ברע. ולכן אנחנו מברכים ומסיימים, שובר אויבים ומכניע זידים, כי אנחנו יודעים שזה חלק מתהליך התיקון המבורך. שבת שלום.